ערב טוב. נטע, מה נשמע? 94? וואו! ואת לא האמנת. אני דווקא כן האמנתי. וואי, איזה יופי. אני הולך למסור לבן, בטח, איזה שאלה. אני עוד מעט הולך לכיתו ואני אמסור לו. יופי, נטע, את לא יודעת כמה שאני שמח. נהדר. חשוב לי לציין שבאים אלינו תלמידים לא רק כדי לעבור את הבגרות, כי את הבגרות הם עוברים במילא. הם באים כדי להעלות את ממוצע ציוני הבגרות שלהם כדי להתקבל את פקולטות יוקרתיות. ראיתי את עצמי כמי שמסוגל להביא תלמידים להישגים, וזה בעצם המהות שאני עושה פה בבית הספר. 27 שנות הניסיון שלנו לימדו אותנו שהמפתח להצלחה הוא בבחירת המורים ובמתן יחס אישי. ולכן אנחנו בוחרים את המורים שלנו בפינצטה אחד-אחד ומקפידים על כיתות קטנות. אני בבית ספר כמו הרבה אנשים עשיתי שטויות ולא למדתי כמו הרוב. התוצאה שלי הייתה כישלון. הגעתי למסקנה שאני צריך להשלים בגרויות, ולכן החלטתי ללמוד בבגרות ערב בבית ספר דשליט. אני פוגש בוגרים של בית הספר שסיימו בהצלחה את התואר הראשון שלהם ובדרך לתואר השני אפילו. מבחינתם, הלימודים פה בבית הספר היא אבן דרך משמעותית להצלחה. הגעתי לבגרות ערב דשליט בהמלצת חברה, והיום אני יודעת שעשיתי את הדבר הנכון. היום הבנתי שבלי השכלה אי אפשר להתקדם. פתאום התחלתי להבין מתמטיקה. אנחנו מצליחים להביא אותם להישגים שהם עצמם לא מאמינים בהם. כל אחד שרוצה יכול להצליח. המילה החשובה במשפט הזה זה לרצות. הם מצליחים בבחינות, מוציאים תעודת בגרות ומתקבלים למסלול שאליו רצו להגיע. וזה הסיפוק וזאת ענה. השלמת בגרות ערב בבית ספר דשליט מקרבת אותי למטרה שהצבתי לעצמי, לימודי הנדסה.